ויש רק שלוש מילים, צדיק כתמר יפרח. ומה שיפה בשבילי, כשאני בארצות הברית ואני מלמדת את השיר הזה, אני צריכה להסביר תמיד, לעשות יפרח זכה, והם לא מבינים, אבל פה אין בעיה. אבל הרעיון, למה זה בקנון? אז הרעיון שאם יש צדיק פה, ואז יפרח שם, ושם את כל המעשים הטובים ככה יפרחו. כן? פרסי קורקלי? זה בסדר? אוקיי. אוקיי. אין בעיה. אז, אתם יכולים ללמוד מהר מאוד, זה מאוד קל. אתם יכולים להסתכל על המוזיקה ואחר כך לא צריכים, אני חושבת. אז אני אשיר פעם בשבילכם. ומה שצריכים להקשיב, יש, איך אומרים, measure? מידה. מידה? מגבור? No, this measure. פה בתיבה האחרונה. איך קוראים? תיבה? שזה silent. כן, זה ארבע פעימות של שקט. כן. So it goes like this. צדיק כתמר, צדיק כתמר, יפרח, יפרח. צדיק, צדיק כתמר, צדיק. להישען אולי להתקרב לשכן, אולי הם יודעים את זה יותר טוב או ככה. אם אתם בטוחים מאוד שאתם בטח יודעים את זה, אז עוד פעם להישען ולתן את השיר לשכן. ככה, ואתם אולי יכולים ככה לבוא יותר במגע, שישמעו. יש לך כאב פה, אז אוקיי, so let's try it again. So and it's מרגישים את זה יותר בשתיים, לא בארבע, right? It's kind of then it flows. זה שיתוף יותר כזה. צדיק כתמר, צדיק כתמר, יפרח. אני רואה הכל, אז... אוקיי, בסדר. אז פיני, ג'ו, אוקיי? ורחלי, אחי, נורברט, אוקיי? אז אתם קבוצה אחת. כן. אנחנו קבוצה שני.
אני רוצה שאתם תשאיר כאילו יש לכם קול מאוד מאוד יפה, וגם השכן שלכם יש להם גם קול מאוד מאוד יפה. אז לא צריך... Love the imagination. אוקיי. ועכשיו גם למדתם את זה, אז לא כל כך... לא חזק. לא כל כך חזק, אבל להקשיב לכל אחד שאתם, כאילו אתם יכולים לשמוע, להאזין, each individual voice. אתם מבינים? כן. כל בודד. כל בודד, כאילו אתם יכולים להקשיב, אוקיי? So, imagine, ריקי, היא יכולה להקשיב לכל של רחבי, אוקיי? ככה כזה. So, let's take a little bit higher. Sadi, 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 צריכים לשיר עם האנשים האלה. שתיים, תרים את היד. אוקיי, זה הקבוצה, תסתכלו, מי בקבוצה שלכם, אוקיי? תסתכלו. אוקיי, אז אחד מתחילים. צעדי, צעדי, מספר אחד או שתיים? אני שתיים. לא, היא אחת. אני ככה, אני הולכת בשתיים. לא, זה בסדר, אני צריך לדעת על מי אני מסתכל. אתה רוצה שאני אהיה באחת? לא, לא, אני לא חשוב, זה לא חשוב, אני רק רוצה לדעת, זה הכי. תמיד תסתכל על אשתך. אבל לא, היא בקבוצה השנייה עכשיו. Never mind. אני אז בשקט, בשקט.
לשבת עצם ה... קשה מאוד. קשה מאוד. שני אלה שעות חזק ובטוח. אין לי מושג. זה עד בתוך הפה של טוב. זה הרגיש לי בחיי החברתי. כבר הסתכלתי. שיש הרבה קצת יותר קל. אחרים ששרים אחרי. כן. ולהישאר לאמונה של סבא. This is, it's a very good way to להקשיב לכל אחד במקהלה ולעשות blending כזה. So it's good to spread that around. יופי. Okay, we'll do another song. יש שאלות? חלקי חצי בצד השני, טובי. טובי, תחלקי חצי בצד השני, אז... אוקיי, הנה. You can keep it, you can keep it. כן, כן, את רוצה? רגע, תביאו לי את זה. לא, הכוונה הייתה שתביאי את זה לפיני, וזה יחסוף לנו את זה. אני לא יכול. סמנים כבר הייתה שאלה. אתה יכול לנו. תודה רבה, אין בעיה פה עם הילדים, זה יופי בשבילי. מה? זה הוא. זה כל כך גרוע המבטא שלי? לא, של האמריקאים. אמרנו מבטא של האמריקאים. So, הערב אנחנו נשארים על הצדיקים. עוד מישהו צריך? זו עוד שירה על צדיק, אוקיי? So, אני אשיר את הקו הראשון, זה המלודי, איך אומרים? המנגינה. המנגינה, right. או לחם. אוקיי? וזה הולך ככה, זה רק צריכים להקשיב בקצב. אור זרומה לצדיק ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. זה המנגינה שלמה. אוקיי, זה המנגינה. אז רואים, זה הולך top line, 8 bars, right? All 8 bars. אוקיי, עוד פעם. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שכחתי להגיד, במקהלה אני רוצה להגיד עוד דבר, שאם אתם חושבים שיש לכם כל כך יפה, ואתם חושבים שאתם עושים מצוין, יוצא מן הכלל, יכול להיות שאתם יותר מדי בקול רם. ואם אתם חושבים ש-everybody else הם שרים beautiful, בקול יפה, ואתם לא כל כך, יכול להיות שזה לא loud enough, ואתם יותר מדי שקט, אוקיי? Okay? So that's the basic principle. If you think you're doing phenomenally well, you might be too loud. If you think you're everybody else is doing phenomenally well except you, you might be too soft. So you want to hear just enough of yourself, but hear others. And Anita Miromerich is a, it's like a metaphor. B'chayim b'kvutza, this is how we live together, right? You want to hear enough of yourself, but you want to also hear what's going on around you. So that's the basic principle. Okay, so one more time on the melody, and then there's this, actually, Shira, Sheva, there's 7 or 8 parts, but just tonight, and Rak Natati Arba Kolot. Okay, so. But then you can lishloch li email him, and then you can call na kolot, and you can lishloch. Okay. We'll take it there. 3, 4. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. Sorry, but there's that one beat there. ולישרי לב שמחה. אז הבן שלי קוראים
קוראים לו לב שמחה, הוא נולד בשמחת תורה. אז הוא חשב שאני כתבתי את השיר בשבילו, אז למה לא? אבל זה, אתם מכירים זה מהתהילים, אוקיי? אוקיי, so is that solid? אתם הגעתם מהרי, הגעתם רית'ם? עוד פעם, אוקיי? Four, three, four. Or Zamua La Tzadik Uli Yishrelev Simcha Or Zamua La Tzadik Uli Yishrelev Simcha Uli Yishrelev Simcha אתם יכולים לבחור את הקו שמאוד מתאים לכם, the one you like the best, you take that one. And יש מספיק אנשים, אני בטוחה זה כמו פאטלך, איך אומרים פאטלך? איך שבא. סיר מזל, אבל לא משמע. אז אם... מוחמין. אם מספיק אנשים באים לפאטלך, אם מספיק אנשים באים לפאטלך, יש לכם את כל הקורסים, כן? אז ככה זה, אני מבטיחה שיש ארבע קולות. Okay, so the lower harmony. Or Zaruva La Tzadik Uli Yishrelev Simcha Or Zaruva La Tzadik Uli Yishrelev Simcha Uli Yishrelev Simcha Okay, so me you have at the kavazin. Yofi, okay. ומי במנגינה? אוקיי. So, כולם נתחיל במנגינה, ואחר כך נעשה את הרב השני ביחד, אוקיי? אור זרובה, אור... נתחיל במנגינה. אור פריף, בוא. אור זרובה לצדיק, ולישלם שמחה.
shine a light on me. It's a big jump. Yeah, it jumps way up, right? Okay, then fourth line is in harmony. Shine your light, shine your light, shine your light, oh shine on me. Shine your light, shine your light. One, two, three, shine your light on me. וזה החברה הטובה שלי, קוראים לה רז. שרה, יש מקומות, שרה. שרה, יש מקומות פה. כן, כן. יש לי זו כאן, אני יכולה לערוך. ורזלנד הייתה איתי בברקלי, היא התחילה הקבוצה שלי שקוראים לו פוקולות. לפני כמעט 30 שנה, עכשיו היא גרה פה בארץ. ויש לה כל נפלא. אז את תשאי את ההרמוני הרביעי. Shine your light, the one we're going to do. אז יש שוב תשאחות. יש עוד מקום. יש שוב תשאח. Okay, so sing that line forward me, and anybody wants to join you, אפשר להשתתף עם רזל. Shine your light, shine your light, shine your light, oh shine on me. Shine your light, shine your light. One, two. Shine your light on me. אז עכשיו אנחנו נעשה, אני אעשה עם... שותפי, תקשור פה אחד. מה? שתקשור פה. תיכנסי. תיכנסי, יש פה מקום במעגל. Okay. Percussion. But shine your light. Shine your light. Shine your light. Oh, shine on me. Shine your light. Shine your light. Shine your light. טובי, אוקיי, ופיני, אוקיי, ורובן זה? לא, זה איך קוראים לך? אבי, סליחה, אוקיי. אז אבי ופיני וטובי ורזלן, ואני ורחל ורבקה נהיה בקו שלישי, אוקיי? שם, שיין, יור לייט, שיין, יור לייט, אז just these two, one, four. Shine your light, shine your light, shine your light on me. Shine your light, shine your light, shine your light on me. Shine your light on me, shine your light on me. בסדר, שנת רוצה. אוקיי. או שאתם כאן או... אוקיי, אז נתחיל מההתחלה, ואיך שנעשה זה, אז כולם יתחילו ביחד במנגינה הראשונה, ונעשה זה, נעשה את המנגינה שתי פעמים, ואחר כך, those of you, Orzaru ala tzadik u'yishrel simcha. Orzaru ala tzadik u'yishrel simcha. Shit.
אז אתם תמשיכו עם המנגינה, אוקיי? ואנחנו ממשיכים עם השיין. ואתם, כן, בדיוק. רק השיין הוא לקבוצה הראשונה, רק לא שתי הקבוצות. You know what, זה רעיון טוב, רק את הקו הראשון, וזה אילו ש... You can, all of you on line two can להשתתף בליין one, so that's a little bit... קצת פחות מסובך, לא כל כך מסובך. I know, I just asked if we join in, that's it. yeah, and oh, let's try it all together. Oh, shine, shine. Yeah? Okay? Rock it up. Akshav, miyad, rock lishmo, ech she... Just the one, shine your light? Both shine. Okay. And the melody, just to get a feeling, lahagish ech she yashmiya im kol hakolot, okay? Oh, shine, shine, shine. One, three, four. Shine your light, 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 okay, as let's our tzarich achshav, you want to be able to hakshiv kol hakolot, okay, so melody, raise your hand. All of those of you are singing that melody now. Yeah, so let's... Just the one. Let's just do the one melody. Avi, אתה שר מלודי, לא? לא, אני שר עם... קורי טוב. אוקיי. Close, you want to sing? אפשר? No, I prefer to... יופי, אוקיי, אוקיי. Oh, Zarua, shine your light, shine your light. Oh, one, two, three, four. Oh, Oh, shine your light,
שמגיעים לעד בסוף כל קו, you could do אולי ישראל שמחה, or to להרים את הקול, אולי ישראל שמחה. ולהרגיש שכל הגוף ככה הולך לשמיים, not sinking, right? כמו שבספר תורה, האותיות, איך אומרים, הם לא יושבים על הקו, הם תולים, כאילו הם תולים מעל הקו? אתם יודעים את זה? לא. אוקיי, אז הכתרים מעל זה. זה היה מקלות כניסה. כמו כניסה, בדיוק, בדיוק. אוקיי, אז let's show that. אולי ישראל לשמחה. נכון, נכון, אפשר לעמוד. אז להרגיש that in fact, it's going up, it's rising instead of coming down, even though the scale is going down, right? אנחנו עשינו תרגיל, הקבוצה יודעים את התרגיל שלנו. אוקיי, אז עכשיו זה שיר ככה, אוקיי? אז עכשיו נתחיל מההתחלה, פעמיים במנגינה, ואז נוסיף את הקו השני, וזה פעמיים, ואז את הקולות בשיין. למשל, לחוב ודאי, זאת אומרת, תסתכלי, הנה.
חילה. רואים אותה? טוב, אוקיי. אז שמעתי את זה, כבר אמרתי שמי את זה עוד פעם. יופי. וביקשנו את המילים, ושלחתי. אבל מה שמעניין לי, כשהייתי בקיבוץ עם הילדים שלי, ג'ו יחזקה באורים, ואני עבדתי באופקים עם הטינג'רס בשנת 65. זה היה תחת... You look much younger. והיה הערה קטנה מאוד, development, מפותח. ארץ פיתוח. גם היום. היום וגם לא הייתה. אוקיי. הצטרפו כבר מהוואוואוואו הראשון, בסדר? כן. שם למעלה בגיעה
מדלי חסידי זה בסוף החוברת. Thank you.
way I wrote it, it's a little bit tricky. Do you know what I wrote? It's a little, the rhythm is a little tricky. It's a lot of fun. It's very African. Try it. It's many parts, which I like. Oh, you know, I make a couple of announcements. Rishon says, כמה מהשירים שלי על CDs שיש לי, אז אור זרוע ב-11 parts יש ב-CD שלי. ואנחנו, אני מופיע, אני מופיע בתל אביב, בפולק קלאב, עם גיטרה וכל השירים שלי, ביום רביעי But you can try this and see, it's a little tricky. Ahavo v'mavo v'modeya. Ahavo v'mavo v'modeya. Syncopated. Ahavo v'mavo v'modeya.